זה לא סרטון כמו שאני עושה בדרך כלל, אבל זה יהיה סיכום האתגר שלי של ה-30 יום תוכן. אז ניסיתי את כל יולי, יחד עם הקהילה של 15K של גיא אדרי, ניסינו להעלות תוכן כל יום במשך 30 יום. היה כאלה שהצליחו, היו כאלה שלא, אני מאלה שהצליחו, ואני רוצה להגיד שזה אחד הדברים היותר טובים שעשיתי לעסק. וגם אחד הדברים שקצת העדו אותי. אני אסביר. אז בחסרונות היה את הקטע שזה לקח ממני המון זמן ומאמץ. כאילו רוב היום הראש שלי היה מוקד באיזה סרטון אני אעלה, האם התוכן הלך טוב, וזה גרם לי קצת להרגיע עם פניות הקרות, שזה גרם לכך שהיו לי פחות שיחות מחירה לעשות, ובכללי זה קצת העט בכיוון הזה. מצד שני, קיבלתי פתאום פניות מבעלי עסקים אחרים, והצעות עבודה ופרויקטים, וזה היה לי ממש ממש כיף, וראיתי שאנשים נחשפים אליי באופן אורגני, שזה מטורף. הגעתי למטרה שצבתי לעצמי, ל100,000 צפיות, קיבלתי יותר מ170 עוקבים, והכל ב-30 יום, שזה רק מראה כמה לתוכן יש כוח, להביא אשכרה כסף. אז אם אתה בעל עסק, או את, ואתם רוצים לקחת את העסק לרמה הבאה, אין שאלה, תוכן, תוכן, תוכן.